היום אנחנו בפרק מיוחד של הוידאו-קאסט שלנו, חורגים מהמנהג שלנו, אנחנו נערך היום שני אנשים, אז אני צריך להסתובב פה פעמיים כל פעם. יש לנו פה את ארז ועמית, ואנחנו תכף נבין על מה אנחנו נדבר היום. ארז, תציג את עצמך. על הכיפק. אז אני ארז יצון מחברת דאטאבריקס. דאטאבריקס חברה אמריקאית שנוסדה לפני עשור, שהמטה שלה בסן פרנסיסקו, פעילים בישראל כבר 6 שנים, ואנחנו פלטפורמת הדאטה וה-AI מהמובילות שיש שם בעולם, שנותנת מענה לכל הצרכים. אני מרכז את פעילות האנטרפרייז בישראל, ובאתי לספר מה אנחנו עושים ביחד עם iProsys ועם SAP. מעולה. עמית? גם אני פה. אתה כבר פעם שנייה, לא יודע למה הרווחת את זה, אבל שלך. אני מרגיש בבית. שלך, תציג את עצמך. אהלן, אז מי שלא מכיר אותי, שמי עמית יושע, עובד בסאפ ישראל כבר 6 שנים, אחראי על תחום ה-BTP בעולמות שלנו. BTP, מי שלא מכיר, זאת הפלטפורמה העננית שלנו, החדשה, המודרנית, והעולם של הדאטה והאנליטיקה, שזה חלק מהספציליטה שלכם בתור חברה, היא חלק מהותי ומשמעותי בתוך העולמות האלה. יש לנו הרבה חידושים והמצאות, ובגלל זה יש את הפרק חירום הזה, שאנחנו עושים פה, ובגלל זה אני פה. מעולה. אז קודם כל אנחנו עוד מעט נשמע על עוד אותיות, זה לא רק BTP, אבל בואו נתחיל קצת להכיר קצת את המושגים ולמה אנחנו פה. אז ארז, תן לנו במעוף הציפור, תן לנו קצת על דאטאבריקס. בסדר גמור. ספר לנו עליה. אז כמו שאמרתי, אנחנו חברה, יש לנו 12,000 לקוחות בעולם, 9,000 עובדים, חברה שעדיין פרטית, עם מחזור מכירות של למעלה מ$3 מיליארד. אנחנו לקחנו את כל המורכבות שקיימת אצל לקוחות, בסיילואים של דאטה, ובכל לקוח ממוצע אנחנו רואים היום גם warehouse, גם unstructured data ל-machine learning, גם כלים שעושים ETL ואורכסטרציה, וכלים שעושים governance, ולקחנו את כל העולם תוכן הזה, והשקנו פלטפורמה אחת, ממשק אחד, מוצר אחד, שהוא סוג של עולר שוויצרי לעולמות הדאטה, שנותן מענה מההתחלה של דאטה אינג'יניר, של ייצור פייפליין, ו-ETLים ו-CDCs, בניית קטלוג עם כל מה שקשור לגוורננס, עולם ה-warehouse כמובן, יכולות של דאטה סיינס ו-machine learning, AI, Gen AI, הכל מקצה לקצה בכלי אחד. Open source oriented, אנחנו נגד vendor lock-in, עם ממשקים פתוחים, פורמטים סטנדרטיים, ונותנים מענה לכל סוגי ה-use cases, העסקיים והתפעולים של הלקוחות, מכל מגזר. מעולה. אז תכף אנחנו נבין למה בעצם צריך את הקשר לסאפ. אז עמית, בוא ננסה להבין מאיפה נוצר הקשר הזה, ולמה אנחנו בכלל מדברים על פלטפורמה שהיא מובילה בפני עצמה, דאטאבריקס, ומה הקשר שלה לעולם הסאפי שדיברת עליו קודם. נכון. אז אחד, כשאני וארז יושבים ביחד לדבר, גם עם לקוחות וגם עם עצמנו, אנחנו מבינים שיש לנו הרבה מאוד מהמשותף. אוקיי? העולר השוויצרי, ה-end-to-end, הוא גם שאיפה של סאפ לעשות את הפעילות הזאת. אנחנו פלטפורמת דאטה, יש לנו כלים מכל הסוגים, מהעולם של האנליטיקה, לעולמות של ה-pipeline management, data management, warehouse וכו'. השיתוף פעולה בינינו נולד כתוצאה מההבנה של שתי החברות, שאנחנו פתרון משלים. אוקיי? החיבור בינינו, הטיפול במידע סאפי, במידע פיננסי לוגיסטי, HRי, structure, יחד עם חיבור של unstructured data, שמסתובב, מה שקרה, מחוץ למערכות הסאפיות, זאת התמונה המושלמת עבור הלקוח. זה השאיפה של כל CDO או של כל מנהל בתוך הארגון, לראות את התמונה המושלמת, אמת אחת, כמו שמדווחת, יחד עם החיבור של להסביר למה הדברים האלה קורים. והחיבור הטכני, הפיזי, ברמת ההנדסה בין שתי החברות האלה, ותכף אולי אחרי זה נספר איך בדיוק החיבור הזה קורה, ומה ההבדל בינו לבין קונקטורים או אדפטרים אחרים שיש לנו בעולם הזה, זה בעצם הבשורה החדשה שיש לנו. אנחנו עוטפים את זה בשלוש אותיות אחרות שהתחלנו, דיברנו על BTP, ועכשיו אנחנו קוראים לזה BDC, Business Data Cloud, שדאטאבריקס הוא חלק משמעותי מתוך השותפות הזאת, זה נקרא לזה שותפות גורל ארז, נכון? נקרא לזה לדבר הזה, זה גם הבנה של דאטאבריקס שטיפול במידע סאפי זה אירוע משמעותי ומורכב, וגם הבנה של SAP שלדאטאבריקס מביאים איתם את העולמות של ה-AI, של המשין, של ידע תעשייתי שאנחנו פחות מומחים באזורים האלה, והחיבור תחת ישות אחת,
תחת מה שנקרא הסכם OEM, זאת אומרת שבסוף קונים את זה מוונדור אחד, ומייצרים איזשהו מקום אחד, שאיתו מדברים single point of contact ללקוח, בין כל נושא הדאטה, זה ה-added value האמיתי. אני רק אסביר את ההבדל בין אדפטרים אחרים שיש לנו ברמת שיתוף הפעולה, ברמה הכי פשוטה, support, אוקיי? אם יש לנו היום תקלה, באחד מהרכיבים של ה-BDC, תמיד פונים לסאפ. זאת אומרת, יש את המרכז תמיכה שלנו, אנחנו מדברים, זה התקנה של דאטאבריקס בתוך הדאטה סנטרים שלנו, יחד עם כל האנג'ינירינג שלנו, אנחנו עובדים כמובן back to back עם דאטאבריקס, וכל השכלולים מגיעים, זה דאטאבריקס מלא, שיכול לאפשר את כל הפעילות, אבל ללקוח יש נקודה אחת, שבה הוא מטפל בכאבים שלו, בצרכים שלו, וזה ההבדל בין אדפטרים, לבין ממש סאפ דאטאבריקס, זה פשוט מוצר שלם, ששתי החברות החליטו עליו ברמה מהמנכ"ל עד ל-Engineering Network Security וכו'. אז קודם כל הבנו שהצלחתם למצוא 3 אותיות חדשות שעוד לא היו בשימוש, שזה נס בעולם הסאפ וגם לא בגרמנית, אבל הבנו את הצורך שסאפ ראו בעניין הזה ואת היתרונות שסאפ ראו בעניין הזה. ארז, איפה אתם בדאטאבריקס כפלטפורמה באמת אחת המובילות בעולם, אולי המובילה בעולם שיגידו, איך אתם ראיתם את השיתוף פעולה הזה ואת הצורך הזה, מאיפה זה הגיע ולמה אתם רואים, איפה אתם רואים את הסינרגיה הזאת שבאה לידי ביטוי וממנפת גם אתכם וגם את העולם הדאטה הסאפי? שאלה מצוינת. אז אנחנו יודעים שהמידע שנמצא בסאפ זה זהב. זה המידע הכי קריטי, הכי חשוב לכל ארגון. ועד היום המורכבות להוציא את המידע הזה החוצה הייתה לא פשוטה בכלל. הארכיטקטורה שלנו מאפשרת שאנחנו יושבים עם ארכיטקטורה שנקראת זירו קופי, אנחנו לא מעתיקים אפילו את המידע החוצה מתוך סאפ, אנחנו יודעים להריץ מודלים של Machine Learning, ולבנות אפליקציות AI, מתוך הפלטפורמה שלנו, שמתחברים לסאפ על המידע שנמצא בתוך סאפ. יש שקיפות מלאה בנושא העתקה, וזה אומר שהיום שלקוח רוצה לבנות תהליך עסקי, ודוגמה טובה זה בעולם המנפקצ'רינג, רוצה לעשות תהליך של Predictive Maintenance, שמצד אחד להביא מידע שהוא OT, מסנסורים, מצד שני רוצה להביא מידע של מערכת הזמנות מתוך סאפ, ממקום אחר הוא רוצה להביא מתוך ServiceNow טיקטים של תקלות, ולייצר תהליך עסקי שנוגע בכל אזורי הדאטה האלו. זה בדיוק מה שאנחנו יושבים במרכז, ויודעים מה לעשות אורקסטרציה לכל התהליכים האלו, לפי ה-use case של הלקוח, ולפי המגזר שבו הוא נמצא, בין אם זה מגזר פיננסי, או חברה יצרנית, או חברת תחבורה, או חברת תעופה. תכף אנחנו ניתן באמת עוד דוגמאות, אבל אם לא היה ברור עד עכשיו, לקוחות שואלים אותי ומדברים איתי הרבה בזמן האחרון, אז הזירו קופי הזה הוא באמת game changer מבחינתנו בעולמות הענן, בעולמות הסאפ. יש פה עניין של עלויות, יש פה עניין של זמינות מידע, יש פה עניין של תחזוקה של המידע, יש פה עוד הרבה דברים שנחסכים פה, או כמעט נחסכים לגמרי מלקוחות, ולכן השילוב הזה שאנחנו מדברים עליו בנתונים סאפים ללא סאפים, עם היכולת להסתכל אחד על השני, בלי כמעט מאמץ ולייצר תובנות, זה game changer בעולמות האנטרפרייז, אין לנו ספק, אני מהניסיון שלי יכול להגיד את זה. בוא נצלול עוד טיפה, הזכרת use case אחד כללי, בוא נדבר קצת יותר לעומק, איפה אתה רואה, אנחנו דיברנו על זה הרבה בפגישות שלנו בתקופה האחרונה, תן לנו עוד כמה דוגמאות, או דברים קצת יותר ספציפיים ל-use cases, שאתם רואים בשילוב של הנתונים הסאפים עם היכולות הדאטה-בריקסים. מצוין, אז הרבה שאלות שאנחנו פוגשים מלקוחות בתקופה האחרונה, זה איך אני בונה עכשיו צ'טבוט, AI, שיודע לפנות למנוע של שפה גדולה, LLM, שלוקח מידע שמגיע ממערכת התפעולית כמו סאפ, ומערכת customer support כמו Salesforce, ויודע לייצר תהליך שאם לקוח מתקשר, יודעים מי הוא, מה הוא הזמין, איזה תקלות היו לו, מה המוצר שאני רוצה להשקיע ולמכור לו בעתיד, סוג של customer 360, כחלק גדול מהמידע נמצא באמת בעולם הסאפ, בטח המידע הפיננסי, זה use case אחד שאנחנו רואים, use case שני, supply chain optimization, סאפ מנהלת את ההזמנות, יש מערכות של אינבנטר, מקבלים מידע מהשטח, בין אם זה מערכות ריטל מקופות רושמות או ממידוף, ורוצים גם פה לייצר תהליך עסקי אחד שנותן single source of truth, end to end. הפלטפורמה שלנו מאפשרת לקבל את המידע או להסתכל על המידע שנמצא בסאפ ומערכות נוספות, ולייצר מודלים של פרדיקציות, של פורקסטינג, תלוי בצורך העסקי. מעולה. יושע, הבנו מהצד של דאטאבריקס, איפה הם רואים את החיבור ואת המינוף של הנתונים הסאפים. איך אנחנו
רואים בעולם הסאפ, היותר רחב אפילו, לא רק בעולמות הדאטה, אלא איך זה מתחבר לעולמות התפעוליים, שזה באמת הליבה של כל הביזנס הזה, את החיבור הזה, איך הוא חוזר, איך הוא משתלב בכל המערך הרחב יותר של העולם הסאפי. זה מתחבר למשהו יותר גדול שקורה בתוך סאפ, בסדר? זה לא רק ה-BDC או ה-BTP, זה בעצם השינוי של ה-DNA שקורה לנו במהלך נקרא לזה 5 שנים האחרונות. מי שזוכר את SAP לפני עשור, לפני 8 שנים, 10 שנים, שהייתה מערכת מאוד סגורה, on-premise, מאוד תהליכית, אבל זה Subway. קשה היה לשלב third party, אוקיי? הדבר הזה השתנה, ברמת ה-DNA, זה לא ברמת איזושהי חתיכת הזדמנות עסקית אחת לעשות איזה שיתוף פעולה, אלא ברמת ה-DNA. התהליכים שלנו פתוחים יותר. אנחנו תומכים בתקנים של התעשייה, אם זה ברמות של שפות פיתוח וכלי עבודה, ואם זה ברמת הפלטפורם, ואם זה בחיבוריות שאנחנו מייצרים עם שותפים כמו דאטאבריקס בתוך העולם הזה, ומנצלים או מאפשרים ללקוח לנצל את ה-best of breed בכל אזור. זאת אומרת, אם דאטאבריקס היא הפלטפורמת דאטה, Machine Learning, AI, המובילה בעולם, הזולה בעולם, שיש לה גם קונטנט כמו שאנחנו אוהבים למכור בעולמות האלה, אם נחבר את זה, אנחנו מקבלים הכפלה של הדבר הזה. אוקיי? אנחנו בתור יצרן תוכנה שעושה כבר תהליכים עסקיים במשך 50 שנה, משלבים את היכולת של דאטאבריקס גם אצלנו בתוך הבית, בתוך האפליקציות. זאת אומרת, זה לא רק חד כיווני לאזור הדאטה, אלא גם באזור האפליקציה, מי שמכיר את ה-S4, הריבה, SuccessFactors, כל הדברים האלה משתלבים, ואנחנו משלבים את זה בתוך התהליך העסקי, מה שאנחנו קוראים לזה Embedded AI. זאת אומרת, הדברים שלנו כיצרן, אנחנו משתמשים ביכולות, די מדהימות שקורות עכשיו בעולמות, עם דאטאבריקס, דרך אגב, גם עם שותפים אחרים, ומייצרים את השקיפות הזאת ואת היתרון היחסי, כי מי שלא יתחיל להתקדם לשם, כנראה העלויות שלו יגברו ויגברו ויגברו, והעסק הזה הוא נקרא לא יהיה תחרותי בתוך השוק שלו. אז ארז דיבר על Predictive Maintenance, והוא דיבר על Supply Chain Optimization, אבל בסופו של דבר זה חיבור של הכל להכל, כל ה-OT שקורה לנו, וכל ה-IT, כל המידע עם החשיבות המאוד מאוד גדולה שלו, החיבור שלו, והקצה זה קצה הדמיון שלנו, מה אנחנו מסוגלים לדמיין. תוסיף לזה את ה-AI Agent שקורה לנו, זה באמת דברים שאנחנו רואים היום אצל לקוחות, זה לא עתיד, זה present simple, progressive, אני כבר לא זוכר את השיעור הזה באנגלית, זה קורה עכשיו, as we speak, זאת אומרת, יש לנו כבר לקוחות שמממשים את זה, גם בישראל, את הוויז'ן הזה, זה מאוד מרגש אותי באופן אישי, סך כל האפשרויות שיש לנו כאן, זה הזדמנות ענקית, גם ללקוחות, גם לשותפים שלנו, ובטח לנו, בתור יצרנים, גם לדאטאבריקס וגם ל-SAP, לממש את החזון הזה על הכלים שפה, אוקיי? זה לא, וואלה, נדבר עוד שנתיים, נראה איך זה יצא, זה קורה כאן ועכשיו. אז אני רוצה ששניכם תרחיבו תכף אולי קצת יותר על עולם ה-AI, אבל חשוב לי להדגיש משהו שככה בין השורות, אנחנו מדברים פה על פלטפורמות ענן, זה כבר נהיה משהו שאנחנו מדברים עליו באופן טבעי, שעד לפני אפילו אני יכול להגיד בארץ 2-3, זה היה מאוד נדיר שאנטרפרייזים מדברים על להוציא את הדאטה שלהם לענן באופן מסיבי, אז אני שמח שאנחנו כבר מבינים, וגם הלקוחות מבינים בשוק, שעולם הענן זה כבר לא שאלה, זה כבר מתי, בסדר? זה רק מתי ואיך אני מגיע לשם, ואנחנו מתקדמים קדימה בטכנולוגיות, וה-BDC, דאטאבריקס והעולמות הסאפים החדשים הם כולם בענן, אנחנו בכלל לא מדברים על דברים אחרים, אז אם אנחנו כבר מבינים שהענן זה משהו שהוא ודאי ואנחנו שם, וכל היכולות נמצאות שם, אז בואו נרחיב באמת קצת על עולם ה-AI, שאני חושב שפה דאטאבריקס מביאים פה באמת תוספת משמעותית לארסנל שאנחנו יכולים להציג ללקוחות האנטרפרייז שלנו. תרחיב קצת, יושע, בעולם ה-AI, הסאפי, עם היכולות ה-AI, עם הטכנולוגיות שכן סאפ תומכת בהם, עם פונקציונליות שהיא כן תומכת, ביזנס AI ודברים אחרים, תן קצת דוגמאות, איפה אתה רואה איזשהו שילוב כזה שנותן לנו באמת AI מלא לארגון, עם השילוב של מה שדאטאבריקס יכולים לעשות. שאלה מצוינת, עמית, כל הכבוד.
החיבור הזה של AI וביזנס AI, אוקיי, SAP לא עושה AI בשביל המשחקים. בסדר? אנחנו לא יצרנים של LLM, ואנחנו לא מתייברים לעשות את הפעילות הזאת. אבל מה SAP עושה? עושה תהליכים עסקיים 50 שנה. אנחנו קוראים לזה Embedded AI, בסדר? או Business AI, בסדר? זה המונח הרשמי. ולמה? כי אנחנו משלבים אותו בתוך הביזנס. זאת אומרת, היום אנחנו יודעים לעשות record to report, זאת אומרת, התהליכים האלה כבר קיימים אצלנו 50 שנה, אנחנו משלבים אותם. אז קח את עולמות החשבות. איך ייראה עולם של סגירת דוח שנתי, או סגירת תקופה. היום כמה זה לוקח לארגון? 3 שבועות לארגונים הזריזים, 1.5 חודש לארגונים היותר מורכבים. אין שום סיבה בעולם שאנחנו לא נוכל להאיץ את הדבר הזה בצורה אקספוננציאלית על ידי AI. קח את החשיבה הזאת שיש לך AI agent חשבות ו-AI agent BI, ויש לך AI agent cash collection ו-AI agent HR, וכל החבר'ה האלה מדברים בצורה seamless, ועוזרים לך לסגור את התקופה במקום 3 שבועות בשבוע, יומיים, שעה, כל מספר לוקח. בואו נדבר על דבר כזה, דוח שנתי. אוקיי? למה ש-AI agent לא יכולה לי 5 גרסאות של דוח השנתי, או יעבור על גרסת הדוח השנתי שלי, וימצא לי אנומליות בתוך העולמות האלה. ה-AI agent BI שלי, יעזור לי לנתח את הנתונים ולהסביר אותם. ה-AI agent של החשבות ייתן נימוקים מתוך העולם והקונטקסט הסאפי שהוא מכיר, מתוך ההיסטוריה הארגונית של אותו בן אדם. הוא ייקח את הדאטאבריקס לדוגמה, ללמוד מה קורה בעולם. בסדר? איך זה נראה במקומות אחרים, ואז החיבור הזה של המידע הפנימי, הסטרקצ'ר, המנואל, ה-governed, יחד עם מידע חיצוני, OT וכו' וכו', נותן לך באמת ביזנס AI שהוא גם אמין, אוקיי? גם שומר על הקונטקסט שלו, על השפה שלו ועל הידע הארגוני שקרה. אנחנו קוראים לזה RRR, שזה reliable, responsible, זאת אומרת כל הנושא של bias בתוך הדברים ו-relevant. הבעיה היום של AI שאנחנו שואלים שאלה וצריכים להיות מאוד ביקורתיים על התשובה. מאוד ביקורתיים, ואנחנו לא בטוחים השאלה אם התשובה היא רלוונטית, ואנחנו מדברים על שפה טבעית, בעברית, באנגלית, בשלל שפות, במגוון דברים, ואנחנו יכולים לייצר באמת תהליכים עסקיים פורצי דרך, וזה המהות של החיבור של הדברים. אלה הדברים, זה לא לעשות סיכום דיון מתוך Outlook. Outlook זה אפליקציה חשובה מאוד, אבל היא לא קריטית לקור ביזנס של הארגון. היום אנחנו עושים קצת משחקים. אנחנו לוקחים את זה לשלב הבא, לתוך הביזנס AI, לתוך התהליכים המורכבים שמשפיעים. ארז דיבר על ה-predictive maintenance. אני אתן לארז תכף באמת להרחיב אולי על עוד יכולות, בסדר? עוד יכולות, עוד דוגמאות. בוא נלך לעולמות הסקסיים אולי, LLMים, אייג'נטים. תן לנו עוד דוגמאות שאתה רואה ככה בעולם הרחב, שאתם בדאטאבריקס זה, ואיך אנחנו בעולם הסאפי הם כבר יכולים לקחת אותם ולהשתמש בהם. אז אני חושב שהקונץ פטנט פה זה שאנחנו יכולים לתת את כל העולם הזה על המידע הסאפי, ולא על המידע שקיים בעולם. ושלקוח רוצה עכשיו לקבל מידע דרך agent AI, בין אם זה צ'טבוט או אפליקציה יותר מורכבת, הוא רוצה שהמידע יתאמן על המידע של הלקוח. אנחנו יודעים לבנות אפליקציות של AI, הלקוח רשאי לבחור איזה LLM שקיים כמעט בתעשייה, אנחנו יודעים לעבוד גם עם הפונדיישן וגם עם אופן סורס וגם לאמן מודלים וגם לעשות פיינטיונינג מודלים וגם לעשות סרווינג למודלים, ואם צריכים GPUs גם לתת שירותי GPUs מנוהלים, אבל יודעים גם לנהל את כל התהליך הזה שהאימון של המודל מתבצע על המידע שנמצא בסאפ. וזה value מאוד מאוד גדול, כי זה לא מעניין איזה בית מלון הכי טוב באוסטרליה לארגון עסקי, הוא רוצה שה-AI שלו ירוץ על הדאטה שלו. ופה זה מה שדאטאבריקס עושה. נותנת מענה משלב הפיתוח של האג'נט, הגוורננס שלו, למי מותר לגשת למודל, למי מותר לגשת לצ'טבוט, לעשות אודיטינג על כל זה, ולהתחיל עכשיו לייצר דשבורדים, ולדבר עם הדאטה ממש בשפה טבעית. כשאני אומר בשפה טבעית, זה לא רק טקסט טו סיקוול, בוויס. כמה מחירות היו לנו מאתמול? כמה מכוניות נמצאות עכשיו במוסך? כמה היה מחזור המחירות לפני רבעון? כל הדברים האלו, אפשר לתשל את הדאטה היום, דרך יכולות של דאטאבריקס, out of the box.
וכל זה אמרנו בזירו קופי. זאת אומרת, בזירו בלי לשכפל את הנתונים, עוד פעם, להשאיר אותם במקום שלהם, בסורס שלהם. זירו קופי ולהבין את כל הלוגיקה הסאפית. כי להוציא מידע זה יחסית, לעשות אקספורט זה יחסית פשוט. יש שם חתיכת לוגיקה, אנחנו יודעים לקבל את כל הלוגיקה הזאת, כמו שסאפ רואה אותה, ואני חושב שאנחנו היחידים שיודעים לעשות את זה. אנחנו יודעים את זה, מי כמוני יודע את זה, ומי כמו iProcess יודעים את הקושי הזה, ועדיין לקוחות מאססים איפה היתרון. אז היתרון המרכזי, עד כמה שאנחנו יודעים כבר הרבה שנים, זה הלוגיקה הסאפית, זה הביזנס לוג'יק הסאפי, זה איך להוציא את הנתונים ואיך לשים אותם נכון, ואיך להסתכל עליהם בצורה נכונה עסקית. זה לא כל כך פשוט, זה אפילו מורכב, אבל לסאפ יש את הפתרונות לעולם הזה, ולדאטאבריקס יש את הפתרונות להשלים את העולם הזה, עם כל הטכנולוגיות של נתונים נון-סאפים, OT, וה-AI שמתלבש מעל, והשילוב הזה הוא באמת שילוב שאמור להיות ממש משנה מציאות מבחינתנו בארגונים. לקראת סיום, יושע, תן לנו איזשהו סיכום, או איך אתה רואה, לאן זה הולך הסיפור הזה, ואיפה אנחנו לוקחים את השוק, לאן אנחנו לוקחים את השוק עם ה-BDC. אחד, אנחנו צריכים כנראה לעשות פרק רק על BDC, כי BDC הוא קצת יותר מאשר רק החיבור עם סאפ דאטאבריקס, אבל זה מה שנקרא... זה לפרק הבא. לפרק הבא. קבל כאן מנוי לכבוד על הסיפור הזה. העתיד הוא עוד פעם, קשה לי קצת לדמיין אותו, כי הוא גבול הדמיון של שלושתנו בעצם, זה גבול ההזדמנות כאן. זה באמת משנה משהו מאוד מאוד מהותי, גם בחברה שלי וגם בחברה של ארז, איך אנחנו רואים את הדברים. חייבינו, ממתחרים הפכנו לאוהבים הכי גדולים, אוקיי? אנחנו כבר לא מגיעים, אנחנו מגיעים בפוזישן אחד. אני מזכיר לכולם, כל מי שרוצה, העסק הזה מגיע לישראל, זאת אומרת, כל האופריישן הזה הוא פה, זאת אומרת, SAP לא רואה בזה רק איזושהי הזדמנות, אלא גם הזדמנות לשוק הישראלי, שכל הפלטפורמה של BTP וגם ה-DataSphere, DataBricks, כל העסק הזה נמצא כאן בתחומי העסק הזה, אנחנו פורסים את זה לאט לאט בתוך האזורים שלנו, אבל זה ממש here to stay, אנחנו השקענו השקעות ענק על האזור הזה. אז מבחינתי, השמיים הם הגבול באירוע הזה, זה סופר רלוונטי להיות פלטפורמת הדאטה המובילה, היעילה, שמאפשרת את ה-AI בצורה מושכלת ומותאמת ללקוח, עם value proposition מאוד מאוד אטרקטיבי ללקוחות שלנו. ואני מזמין את כולם למה שקרה, גם לראות, גם להתנסות, לדבר, גם איתי, או עם ארז, או איתך, זה תמיד, אני חושב שמכירים את הדרכי התקשרות בעסק הזה. דרך אגב, yet to come, זאת אומרת, אנחנו לא גמרנו את סך כל ההודעות שלנו, ואני חושב שיש עוד הפתעות בדרך בנושא הזה של שיתופי הפעולה עם דאטאבריקס ויכולות מאוד משמעותיות שאנחנו משלבים ביחד. תכף נעבור לסיכום שלך, ארז. שכחנו להזכיר שבעצם זה כאן, זאת אומרת זה כבר קיים, זה לא איזה משהו שהוא רק הכרזתי, אנחנו ב-GA כבר בנושא הזה. עוד החודש יהיה GA ראשון. כן, אנחנו באפריל יהיה GA של הנושא הזה, אז מבחינתנו זה כבר GA, ואפשר להשתמש בזה, ואפשר למנף את הפעילות הזאת ואת הפלטפורמה המשותפת הזאת. ארז, סיכום שלך, איך אתה רואה את כל הסיפור, ולאן אנחנו לוקחים את זה? אני חושב שמה שקרה לי בחודשיים האחרונים מאז ההכרזה, ש50% מהפגישות שלי עכשיו זה עם אנשי סאפ, שהבינו שאנחנו נותנים להם מענה בדיוק לאחד הכאבים הכי גדולים. אם פעם הייתי עובד בעיקר מול דאטה אנליסט, דאטה סיינטיסט, דאטה אינג'יניר, פתאום רוב האינטראקציה הפכה להיות מול צוותי הסאפ ואנשי הביזנס. כולם שואלים מתי זה יוצא, מתי אפשר, רוצים לראות דמו, רוצים לעשות POC, השוק גואש. מכל המגזרים, אנחנו נערכים בהתאם, מגייסים עוד אנשים, מקבלים את כל הידע. עמית כבר אצלי בספיד דייל, ברמה יומיומית, ואני בטוח שאנחנו נעשה הרבה עסקים ונביא הרבה ערך ללקוחות הישראלים בשנים הקרובות. מעולה. אז סיכום שלי, אנחנו כולנו נערכים לזה. בין השורות של מה שדיברנו, כולנו מבינים שהדאטה זה קודם כל הנושא שאנחנו צריכים לטפל בו, ובזה השיתוף פעולה הזה נותן את המינוף הכי משמעותי, מצד אחד דאטה
ארגוני, structured, סאפי, מצד שני כל יתר הדאטה הלא סאפי וה-OT ועוד דברים נוספים, ומעל זה את היכולות החדשות של ה-AI וה-Machine Learning וה-LLM והאג'נטים, והדברים הנוספים שעוד יתווספו כנראה בעתיד ואנחנו עוד לא יודעים אותם, אבל הם כנראה בקנה כבר כי הקצב פה מטורף, ומי שלא יהיה שם מאחר את הרכבת, כבר הרבה ארגונים מדברים על זה וכבר נכנסים לזה. יופי, תודה ארז. תודה לך. תודה עמית יושע. שמחתי. וזהו. זה סוף הפרק שלנו לנושא הזה של היכרות עם סאב דאטאבייס וסאב אפשר PPC. למסור דשים? אתה יכול, לא בטוח שנשאיר את זה.